לכן הם לא מתאחדים, לכן אף אחד לא המלך, זה כל סיפור אחר. אבל בעיקרון, הוא לא נותנים לו להעביר מידע. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. למרות שחסמו את היוטיוב ואת כל הזה, אף על פי כן, יש כאלה, בכל זאת עובר מידע. איך עובר מידע נגיד החוצה אלינו? באמצעות... אס-אמסים? מה? באמצעות כאלה שיש להם טלפונים שלא מחוברים לרשת האינטרנט של סוריה. וואלה. כן? איך אתה חושב שמעבירים סרטונים החוצה? באמצעות אלה שמחוברים ישירות ללוויין. באמצעות אלה שמחוברים ישירות ללוויין. כי אם אתה מחובר דרך הרשת הפנימית, לא תצליח להעביר מידע. מחוברים למשהו יותר גדול. נכון, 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 נכון. מה זה אומר? זה אומר שלמרות שבתוכך אתה לא מצליח להעביר מידע, אבל יש בתוכך כוחות מסוימים שבמקרה מחוברים לשורש, אז דרך השורש שמעבירים. אלא מה? שהמידע עובר בצורה פחות טובה. בפרקטיקה, נכון, כי זה בשורש, זה לא בשוטף. נכון, המידע עובר, אבל פחות טוב. ואז לאט לאט מתעדכנים. עכשיו היה משהו יפה, עם קדאפי עכשיו? קדאפי? כן, גם הוא חסם, את הרשת הסלולרית במדינה, ואת רשת האינטרנט במדינה, אבל מה שקרה, זה שהשתלטו, המורדים השתלטו על רשת, האינטרנט או הסלולרית, והשתמשו בה עכשיו בשבילם. השתלטו. עכשיו הוא ניסה לחסום את הרשת. לקחו את החיסרון שלהם, הפכו אותו ליתרון בעצם. לבוא רואים קדאפי חסם. תעצור, תעצור שנייה, שנייה. שים לב. קדאפי חסם את הדרך להעביר מידע. חסם. זה אומר שהבן אדם עצמו יכול לתקשר, אבל רק דרך לוויינים. כאילו אתה מסוגל להעביר לעצמך מידע על עצמך רק דרך סיבובים. כן. רק דרך מקובל נגיד. אוקיי. מנוגיה, אתה לא יכול לשירות לדבר עם עצמך, אתה חייב מישהו מבחוץ שידבר איתך. עכשיו אתה צריך להחליף את הרשת הפנימית שלך. עכשיו, למרות שהם החליפו את הרשת הפנימית, זה עוד לא אומר שהם יפילו את קדאפי. אבל זה אומר שיש יכולת תקשורת יותר טובה, הסיכוי שתפיל את קדאפי גדול יותר. עכשיו, איך הם הצליחו להשתלט על הרשת? הוא חסם להם את הרשת. איך הם הצליחו להשתלט על הרשת? כי במקרה, אחד מהמורדים היה זה שהקים פעם את הרשת. כן, הוא, קדאפי סגר את הרשת, אבל אחד מהמורדים, הוא הקים את הרשת. למה אני מעודכן? כי אני קורא חדשות, למה אני קורא חדשות? כי זה מעניין אותי, למה זה מעניין אותי? כי דרך זה אני נותן לך עצות. אני בודק מה קדאפי עשה, אני מבין מה, עד טוב בוא נתן לה עצה. פשוט, את שואלת שאלה, אני אומר, אין לי מושג מה תשובה, בוא נראה מה עשו פה, אני אתן לך את התשובה שם, זה הכל. אני מתעניין, כי זה מעניין. עכשיו, בכל מקרה, אחד מה... מורדים פעם עבד והוא היה מאלה שמקימים את הרשת, ואז הם השתלטו על הרשת, ועשו רשת חלופית, ועכשיו מה זה אומר? זה אומר שהרשת המשובשת שלך, היא הוקמה על ידי כוח טוב בך. זאת אומרת, הסיבה שאתה יכול לקחת את הרשת הפנימית שלך עצמך ולתקן אותה, זה בגלל שפעם היא הייתה מתוקנת. כאילו, אחד מכוחות המורדים יכול להשתלט על הרשת הפנימית שלך ולתקן את כל שאר הכוחות שבך. כי במקרה הרשת הזאת הוקמה על ידיך. זה לדוגמה. ואתם נגיד בכל תהליך מקביל. עכשיו בוא נמשיך. אז מה אמרנו? הוא חוסם אותם, יכולים לתקשר דרך הלוויינים. אוקיי. עכשיו שימו לב לעוד משהו מעניין לדוגמה. עכשיו הם שלחו החוצה סרטון. דרך הלוויין. סרטון מסוים. מה אומר אסד? אסד אומר, לא, הסרטון מזויף. הסרטון מזויף. מה אומר הרע? אומר, לא, התשדורות הפנימיות שאתה מקבל, הן לא אמיתיות, הן מזויפות. יכול להיות שהן מזויפות, אבל עוד פעם, זו אותה אסטרטגיה, נכון, אבל זה מזויף. אז הוא אומר, לא, זה לא מזויף, בוא נבדוק מה האמת, האם הקול הפנימי שלי הוא אמיתי או לא אמיתי. הוא אומר, לא, זה בכלל פה בגלל שם. יפה, עכשיו, ובשורה התחתונה, בהיבט הספציפי הזה, צריך את הנושא של ההתאחדות. לדוגמה, אתה מאחד כוחות, ואז הסיכוי, ואתה מגדיר מטרה, ויש לך העברת מידע יותר טובה, ואז הסיכוי שלך להפיל את זה גדול יותר. זה היה לדוגמה טיפ של לאחד כוחות. וכל ההיבטים שקשורים אליו, קשורים לכל בן אדם ובן אדם. עכשיו, שמישהו פה יוסיף... כן, כל ההיבטים הגשמיים, כל ההיבטים הגשמיים שקשורים לאיחוד כוחות, להפלת משטר, נכון? לגבי כל אחד ואחד, לגבי איחוד כוחות פנימי, להשגת מטרה כלשהי. איך נוצר בן אדם כמו... תמתין. עכשיו, שמישהו פה יוסיף משהו לגבי הנושא של איחוד כוחות. לגבי ההיבט הספציפי הזה. מה של הביבי? תראה,
אנחנו דיברנו על איך לאחד כוחות. שהם אמורים לאחד כוחות, היא נותנת להם טיפ, תאחדו כוחות. עכשיו, בוא נוסיף עוד משהו על, על, על ההיבט הספציפי הזה. לא לפני שעוברים להיבטים נוספים. בוא תוסיף, שמישהו פה, מישהו יוסיף משהו. מה, האיחוד עצמו? מה המשמעות של האיחוד כוחות, איך לאחד כוחות, איך לא לא לאחד כוחות? זה לא בחיצוניות, בחיצוניות. לא, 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 אני רוצה להוסיף עוד חיצוניות, ואחרי שנוסיף עוד מידע בחיצוניות, נסביר עוד פנימיות. הם יכולים גם לבקש את עזרת השכנים שלהם ורצות מעבר לסוגיה. זה היבט אחר, זה אומר תבקש עזרה מבחוץ. כן, תפי לחץ. אוקיי, בוא נדבר על זה ככה. הוא אומר, תאחד כוחות עם כוחות מבחוץ. כן, נפיל כוחות ללחצים. שזה אומר, תנסה למצוא כוחות נוספים מחוץ עליך. נגיד, אתה אומר, אני לא מסוגל, אין בעיה, אולי יש מישהו שמסוגל בחוץ על האזור. או שאתה מסוגל, זה יותר גם ככה. וזה בתנאי שיש לך מטרה גדולה, אחרת למה שהאלה מבחוץ יעזור לך? אור. אמרתי לך, אני מוכן לעזור לך, אם המטרה שלך תהיה גדולה בעינייך. זה באמת, אני עוזר לך, כפי כמה שהמטרה שלך גדולה בעינייך. עכשיו, מה שקורה, בסופו של דבר, מה שמניע את העולם, את האדם, גם הפנימי, גם החיצוני, זה האינטרסים שלו. אם הם ידעו להוציא מידע, לדוגמה, מידע בצורה כלשהי, שיגרום לשאר האנשים לייצר בהם סוג של אינטרס בתוך הבלגן הזה, אז הם יוכלו לגבש את כל העסק הזה למשהו יותר גדול ויותר חזק. זאת אומרת, גם כן סוג של מידע שאני צריך... אני יכול להגיד מידע, שאסד רוצה להשמיד את כל הבלגן. רגע, תעצור. תעצור, נכון, נכון, תעצור, אבל תעצור. זה דוגמה, מה הוא אמר? הוא אמר, אם תצליח לעורר אינטרס אצל כל העם, אז כל העם יתאחד אצלך. הוא אמר, מה גורם להתאחדות כוחות? אינטרס משותף. מה זה אומר לגבי האדם עצמו? אם יש לך מלא רצונות או מלא כוחות בתוכך, ואתה רוצה, נגיד לדוגמה, בן אדם, נניח, צריך לעבוד פחות שעות עבודה כדי להתבונן יותר, נניח. מה זה אומר? שאיזה כוח שלו הוא צריך לרתום למען ההתבוננות? את הכוח ההישרדותי. הוא צריך כאילו לוותר על העבודה למען ההתבוננות. עכשיו, למה שהכוח שרוצה לעבוד, רוצה כסף, למה שהוא יסכים לוותר על הכסף תמורת ההבנה? בגלל האינטרס שלו. בגלל האינטרס שלו, אתה הולך אמור לו, תקשיב. הרצון שלך דופק אותך גם עם הכסף ובלי הכסף. גם לך יש אינטרס להיפטר ממנו. אתה מוכיח לו את זה. אתה גורם לו להבין את זה. אתה לוקח את כל הכוחות בתוכך שלא נרתמים. זה כמו בנושא של חשיבות המטרה. אבל למשל מה שאני עושה, כמו באנלוגיה, זה כמו באנלוגיה שכאילו צריך שכולם ירתמו בבית המקדש, נגיד שכולם צריכים להיות חלק אחד. אתה לא יכול להגיד לא. עשרה, רוב הגוף שלי מסכים לזה, אבל שני חלקים לא מסכים. כי אז נוצר כאב, שאחד מושך לפה, אחד מושך לשם. צריך שכולם ירתמו. והלחצים שלך זה בגלל שלא כולך נרתמת לזה, כי אם כולך היא נרתמת לזה היית מצופפת. צ'ק צ'ק, את מגיעה לסוף. אבל לא, את מאוד רוצה, אבל יש חלקים אומרים, לא, עזבי. למה? כי הם אומרים, אבל זה לא משרת האינטרס שלנו. יש חלקים אחרים בתוכך שאומרים, עזוב, זה לא משרת לי את האינטרס. אבל אם תצליחי להבין למה גם האינטרס שלהם זה לעשות את מה שאת רוצה להבין, או אם תצליחי ליצור מטרה אחרת שזה ישרת את האינטרס של כולם, אז כולך תהיה למען האינטרס. מה זה מטרה אחרת? יכול להיות שהדרך שבה את מחפשת את האמת ומרכאות היא לא מספיק טובה, היא דופקת לך אינטרסים אחרים. אולי צריך לחפש את האמת בדרך כזאת שתשרת את כל האינטרסים שלך. לדוגמה, אם בן אדם מחפש את האמת מתוך מטרה להגיע למשהו מסוים, זה אוטומטית גורם לו להרגיש רע. אז יש לו אינטרס לא לחפש את האמת. אבל אם הוא אומר, אני מחפש את האמת רק כדי להבין, ולא אכפת לי מה יצא, אז יש יותר סיכוי שהאחרים ייפגעו פחות, לדוגמה. הוא יגיע לאמת. מצד שני גם לא ירצו, אבל אין להם להתארס פה. נכון, תעצור. נכון, יש היבטים לשם ולשם. אוקיי. טוב, עוד היבט. וכולם? מה? לא מספיקה מסה קריטית? זה צריך את כל הכוחות? תשובה. בוא נשאל, האם צריך שכל העם יתמרד נגד השלטון? תשובה. לא, לא צריך כולם. תשובה. תשובה, הוא אומר שלא צריך, ואני אומר שזה תלוי כמה השלטון חזק. זה תלוי בכל פרמטרים. אם עכשיו, אם לשלטון, אם כל שני אנשים במדינה, הם סוכן סמוי, אז אתה צריך לפחות חצי מהמדינה, נכון? אם אחד משני אנשים במדינה הוא סוכן של הממשל, אז אתה צריך לפחות חצי מהמדינה יתמרדו. אבל אני רוצה לשכנע את הסוכן ללכת ללכת. אבל זה לא מספיק. רגע, חכי, רגע, נכון.
אבל פה, אצל האדם עצמו, יש בעיה יותר חמורה. כי כל הכוחות שלו הם סוכנים של הסוכן הראשון. כל הכוחות שלך שמשגעים אותך, גם האינטרס שלך לחפש את האמת, גם הוא מגיע מצד האגו. כל מה שאתה עושה, גם כשאתה כאילו נלחם באגו, זה אגו נלחם בעצמו בכלל. כאילו, זה סוכנים נלחמים בעצמם. זה בגלל שאתה כאילו בטוח שאתה הולך להיגאל, ובעצם אתה רק מתחפר. אלא מה? שיש גם בשורה טובה. הבשורה היא שאנחנו לא מעט רוצים להפיל את השלדון, אנחנו רק רוצים להבין אותו. אז ההתגוששות הזאת תגיע להבנה. איזה הבנה? שתבין את המריבה, תבין מה קורה. אנחנו לא צריכים להפיל את השלטון. הם רוצים להפיל את השלטון של השר, רוצים להפיל אותו. הם לא רוצים להפיל את השלטון, הם רוצים שלטון אחר. הם רוצים להפיל את השר לכל הרוחות. כי הם לא מאמינים שהוא יכול לפתור להם את הבעיה. לא מאמינים. נכון? אני לא בטוח שהם סגורים על מה הם רוצים בכלל. לא משנה, נדבר על העיקרון. נכון, נכון. זה לא מעניין, אנחנו תקראו לו שימי. אבל מה שמעניין, אתה לחוץ. זה לא מעניין. לא, הוא אומר שזה לא מעניין. אז לא, תקשיב, זכותו להגיד שזה לא מעניין. זכותך להגיד שזה כן מעניין. וזה נגמר הדיון. עכשיו בוא נמשיך. רציתי להגיד שהמשטר, אם יש סך הכל עם, המשטר הוא חלק מהמספר הזה של העם. אז תמיד, נכון. אז תמיד יהיה... ויש לו גם יותר כוח, באופן יחסי. יש לו גם יותר כוח. אז זה אומר ש... אבל את הכוח שלו הוא מקבל מהעם. זה נכון, אבל בסופו של תהליך את הכוח הוא מקבל מהעם. איך שלא צורבי את זה, יש לו כוח כי העם תומך בו. ועמדת יתרון. אה? כי עמדת הפתיחה שלו יותר טובה. נכון. ולכן הוא בשלטון כל כך הרבה שנים. מה שאתה אומר, אני לא יודעת שהם רוצים להבין את השלטון. למה זה להבין? בסופו של תהליך... תקשיב. אלה שהם מנסים להפיל את אסד, מה שמניע אותם זה לא להפיל את אסד, מה שמניע אותם זה שיהיה להם טוב. אם היו אומרים להם, בא מחשף, אומר רוקש פוקוס לאסד, הוא הופך להיות האפיפיור, וסבבה, מה אכפת להם? אלא מה שרוצים להבין אותו. שנייה. אותו הם רוצים להפיל, אבל אני מתכוון לומר שאתה בתוך עצמך, אתה לא אמור להחליף את השכל של עצמך, אתה רק אמור להבין אותו. להבין איך הוא עובד, ואז לא להשתמש בו דווקא? ואז אתה תשתמש בו, אבל הוא לא ישגע אותך. להשתמש בו בצורה מוגבלת? להשתמש בו איך שאתה רוצה, רק תבין אותו. אם שתצליח להסתכל על השכל, תראו, תסתכלו משהו יפה, תסתכלו. אם העם היה מצליח להגיע לאיחוד אינטרסים עם אסד עצמו, אז בכלל לא הייתה בעיה מלכתחילה, אם לכולם היה אותו אינטרס, אז אין בעיה. זאת אומרת, אבל מה אמרתי עכשיו? אמרתי, אם היה מקיף, שמקיף את האינטרס של כולם, גם של העם וגם של המלך, אז כולם מרוצים, כי לכולם יש אותו אינטרס. מה זה אומר בנהל אמר? שאתה לא מצליח ליצור אינטרס אחד עם המלך, לכן יש מלחמה עכשיו. מה זה אומר? אתה, או כל בן אדם ובן אדם, לא מצליח להבין מה האינטרס של השכל, אז השכל משגע אותו. השכל אומר לך, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אז השכל עצמו... אז השכל עצמו, הוא טוב לו, הוא פועל, הוא 24 שעות משגע אותך. אבל אתה משתגע ממנו, יש מלחמה בין החלק בך שמשתגע ממנו, לבין השכל שמשגע אותך. אבל אם תצליח להגיע לאיחוד אינטרסים עם השכל, דהיינו שתבין מה האינטרס של השכל, לומר לי שזה יש וזה אין, דהיינו תבין למה...